פעמיים בשבוע מתקבצים יחד כ-20 אנשים שמחפשים עבודה. מדובר באנשים שאיבדו את משרותיהם וגילם מעל 40 שנה, אך הם חדורי מוטיבציה למצוא עבודה. יחדיו הם מהווים מעין קבוצת תמיכה וגם נעזרים במאמנים ומומחים לשוק העבודה. פעם האחרונה שאני החלפתי עבודה היה לפני 9 שנים, והמיזם עוזר לי לאמן את השריר הזה של חיפוש עבודה. יש הפריה הדדית של רעיונות, יש עזרה אחד לשני נניח באיך לנסח את קורות החיים וכו'. הדבר אבל הכי חשוב זה הפעילות שהמיזם מארגן, שזה פגישה עם חברות, עם מנהלות משאבי אנוש בחברות, שנותנים לנו טיפים איך, מה הם מחפשים, איך להתראיין נכון. קיבלנו הדרכה מכמה אנשים מקצועיים איך לארגן את הפרופיל בלינקדאין. המיזם מדהים. הוא עוזר קודם כל ברמה המנטלית. העובדה שאתה פוגש אנשים בתקופה יחסית קשה, אתה פוגש אנשים שהם לא ציניים כלפי הסיטואציה, אנשים שמוכנים לעזור, לסייע, לתת מעצמם ללא תמורה, שזה גם די נדיר בעולם. והעובדה שחשפו בפניי בעצם את המציאות של עולם החיפוש, מה שלא ידעתי עד היום, כי עבדתי ואף פעם לא נתקלתי בבעיה לחפש, ולא חשבתי שזה בעצם עבודה לחפש. מדובר במיזם שמקיימים בהתנדבות שני אנשי עסקים, גיל שטיינברג ואיציק נתיב, כשהמקום, ההדרכה והאימון וגם הקפה עומדים לשימושם של מחפשי העבודה ללא תשלום. המיזם הזה מבוסס על שלושה אלמנטים מרכזיים. האלמנט הראשון זה לתת לאנשים מקום להגיע לעבודה, שהעבודה שלך היא בעצם למצוא עבודה. האלמנט השני זה בעצם האלמנט של התמיכה והעזרה וההדרכה. אנחנו בעצם עוזרים להם להתפקס. יש לנו צוות של למעלה מ10 אנשים, והוא גדל כל הזמן, כולם בהתנדבות, מכל הסוגים והמינים, כולל חיפוש בלינקדאין, ואנחנו פשוט נותנים להם את כל ההדרכה שהם צריכים כדי לחפש עבודה טוב יותר. הנדבך השלישי, זה כמו ששאלת, אנחנו החלטנו לקשור את החברות העסקיות שיש בשוק, לא מתוך תחושה של אצבע מאשימה, אלא מתוך שותפות. ומדהים, אנחנו קיבלנו היענות מדהימה, נפגשנו למעלה מ-70 חברות, וכל חברה תורמת בדרכים שונות, החל ממשרות שבעצם הם מפרסמים אצלנו באתר של H-Positive, כשהם מקבלים קורות חיים, אז זה מגיע ישר לשולחנה של מנהלת משאבי אנוש ולא עובר סינון. עכשיו שאני במיזם הזה של H-Positive, אני חושב שהכנסתי את עצמי עוד פעם למצב רוח של אני מוצא עבודה. הבת שלי אמרה לי, תראה אבא, אני רואה מישהו בגיל הזה, אני עושה דליט בלי לקרוא את זה, היא עובדת בכוח אדם. אז האמנתי לה, והמוטיבציה והאמונה, אני חושב שהיא פחתה מאוד. ופה עוד פעם אני רואה שבעצם, זאת אומרת היום אני יודע שאני אמצא עבודה.